שלום לכולם. בסרטון היום נראה איך להפעיל בכיתה את אפליקציית Quizzes Background ואיך לקחת את התוצאות אלינו. נתחיל במה שאנחנו אומרים לתלמידים, איך הם מגיעים למשימה שלנו. אנחנו מבקשים מהם להיכנס לדף גוגל ולהקיש Quizzes. אחת התוצאות תהיה כנראה Enter your code. הם בוחרים באפשרות הזאת, וזה מביא אותם לדף הזה. כתוב פה Enter a join code. הוא מציע להם להיכנס עם סיסמה, הם לא צריכים להיכנס עם סיסמה, פה הם יקיש את קוד 8 ספרות שנתנו להם, ויוכלו לעשות את המשימה. עד כאן זאת ההנחיה לתלמידים. מה קורה אם התלמידים לחצו על קישור והגיעו לדף הזה? הם הגיעו לדף הזה, אז פה בפינה ימנית עליונה יכול פה לחצן שכתוב בו Enter code. Enter code, אני לוחץ עליו, וזה מביא אותי בעצם לאותו מקום בדיוק. Enter code, מכאן התלמידים נכנסים, הם מזינים את הקוד של 8 ספרות ונכנסים למשימה. יפה. תוך כדי שהתלמידים נמצאים במשימה, אני יכול לעקוב אחריהם. אני יכול לראות אם הם עושים, אם לא עושים. כאן בצד שמאל יש את הציר השמאלי, יש כאן sessions, משימות, פלח של הוגות, אני יכול גם לתרגם בגוגל טרנסלייט, ולכתוב לי משימות, יהיה יותר קל להתמצא. אני בכל אופן נכנס. אני נכנס לכאן, מפגשים, יש לי כל מיני אפשרויות, חזרה יוצאות מבית ישראל. אני נכנס. כאן זה בעצם מה שאני רואה גם תוך כדי שהם ממלאים וגם אחרי שהם ממלאים. זה נשאר לי. אני נכנס למשתתפים, וכאן יש כל מיני שמות שהם נתנו לעצמם. השמות הם נכנסו מהם, אני כמובן אסתיר אותם בגלל צנעת הפרט, אבל אני כן רוצה להראות לכם שאני בהחלט רואה כאן כמה הם צדקו, כמה הם לא צדקו. התלמיד הזה ענה 100% נכון, יש פה הרבה תלמידים שענו 100% נכון, יש פה תלמידים שלא ענו 100% נכון. יש כאן תלמידים שהתחילו ולא סיימו, כן? יש גם כאלה שרק נכנסו ולא עשו שום דבר. את כל זה אני יכול לראות גם תוך כדי משימה. זאת אומרת, התלמידים ביחד עם המחשב והספר, אני מדי פעם מרענן את המסך כדי שהוא ייתן תוצאות עדכניות, הוא לא מתעדכן אוטומטית, אני צריך כל פעם ללחוץ על רענן כדי שהוא ירענן, הוא ייתן לי תוצאות עדכניות, ואז אני יכול להגיד, אתה עובד מצוין, כל הכבוד, אתם, מה קורה, למה אתם תקועים? אני רואה שאתם כנראה מנחשים, אתם רק שליש מהתשובות הן נכונות, אני רוצה להבין מה קורה איתכם, ככה אני מעודד אותם בכל, והם יודעים שאני רואה את מה שהם עושים, אני יכול גם להתייחס, יש צורך, לפעמים הם כאן קיצוניים, אני לא פותח את המחשב, אני יכול להגיד להם, תראו, אני רואה שהמחשב לא עוזר לכם ללמוד, הוא רק מפריע לכם ללמוד, אז אולי תלמדו עם דפים וזהו. כן, אז אני כמובן לא רוצים את האפשרות הזאת. יש, יפה, אחרי שהתלמידים עשו, אז אני מקבל את התוצאות, ולמעשה זה נשאר לי כל הזמן עד שאני אמחק את זה. יש לי אפשרות פה לערוך את השם של המשימה. ומה זה טוב? נניח שאני מלמד הלכה בכמה כיתות, ואני רוצה שפה יהיה כתוב שאני לימדתי את זה בכיתה ה8. ככה אני אזכור, שפה זה ה8, ואז אני אחזור לעוגות, כן, לעוגות של התוצאות, אז הנה, פה זה התוצאות של ה8, חזרה ללכות חגי תשרי, ואז כשאני כותב תעודה, אני מזין ציונים במערכת משוב, או מעדכן מחנך ליום הורים, מה מצב הכיתה, כל התוצאות נמצאות אצלי פה, אני נמצא, אני לוקח אותם, אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם לפעול יותר טוב עם מערכת Quizzes Background.